אהלן אנשים, מה קורה? כאן חן. היום אני רוצה להראות איך באמצעות AI ובאמצעות קורסור, שמשתמש ב-AI ב-LLM, איך ניתן לכתוב טסטים בצורה של TDD, בצורה קלה יותר ומהירה. אז TDD זה איזשהו גישה ושיטה של Test-Driven Development, זאת אומרת רושמים קודם את הטסט ואז רושמים את הקוד implementation, לפי איזשהו סייקל של Red Green Refactor. אז מה שיש לי פה בפרויקט זה פרויקט מאוד פשוט, JavaScript, HTML, CSS, ויצרתי איזשהו קוד Sandbox וחיברתי אותו עם קורסור, יש לי וידאו, אני אשים אותו פה למטה, איך לעשות את זה, וזהו. אז בגדול מה שמעניין אותנו פה זה הטסט עצמו, ובשביל להריץ את הטסט, בוא ניכנס רגע לפקד JSON, אז הוא משתמש בפרסל בתור בנדלר ובתור ויטסט, בתור האקזקיושן של הטסט. אז בגדול, אם רוצים להריץ את הטסט, פשוט פה במקרה הזה משתמש ב-PNPM, אז PNPM טסט, וזה יריץ את הטסט, רואים שהכל בסדר, הטסט עצמו טסט מאוד פשוט. אז בואו ניגע עכשיו בחלק המשמעותי, אז יצרתי פה איזשהו פרומפט, אני אעתיק אותו, אני אפתח את הקומפוזר של קורסור, דיברתי על זה כבר בסרטונים הקודמים, קומפוזר זה איזשהו יכולת של קורסור, לייצר קוד, לייצר ארטיפקטים בצורה חכמה יותר, ויש לנו גם שליטה לעשות ריוויו על כל אחד מהקבצים. אז בואו נעבור שנייה על מה שרשמתי פה. אז create a functions in JavaScript based on TDD, test driven design method, ושמתי annotation של web כדי שהוא ילך ויקח עוד אינפורמציה על מה זה TDD. Know to create the mechanism for red-green refactor, מה שאמרתי קודם. Use vitest for the testing, זה חשוב להוסיף את זה, כי אם לא נוסיף את זה, אז הוא כנראה ייקח את ה-common, וה-common זה יותר jest, זה איזשהו ספרייה אחרת להריץ טסטים, אז אמרתי לו, לא, תשתמש פה בספרייה של vitest, בשביל להריץ את הטסטים. שמתי פה איזשהו delimiter שזה מפריד, ואז אמרתי לו, אוקיי, הנה זה ה-implementation. I want to create a function that takes an array of numbers and return the sum of the numbers. אז פונקציה שלוקחת מערך של מספרים ומחזירה את הסכום שלהם. ובסוף הוספתי עוד איזשהו משפט שמשפר לי פה את התשובה, let think step by step. דיברתי על זה גם בסרטונים הקודמים. אז ברגע שנלחץ enter, מה שנראה שהוא מכין פה איזשהו תוכנית עבודה, תשימו לב למשהו נחמד פה, עם הצורה שהוא חושב בו. הוא קודם כל יצר את הטסט, והוא יצר את זה בצורה אדומה, ואז הלך לפה, ויצר את ה-array sum, שזה הגרין, ואחרי זה עשה refactor. ואז עוד פעם בא לפה, והכניס עוד טסט שהוא בצורה, שהוא ירד, ואז הגיע לפה, גרם לזה להיות ירוק, ועשה refactor, וככה, הלוך וחזור, ממש לפי המתודולוגיה. ומה שאנחנו רואים פה, זה שהוא יצר לנו את הטסט, אוקיי, array return, לדוגמה, כאילו יצר פה ארבע טסטים, בואו נראה אחד מהם, אז array sum, ככה הוא קרא למתודה, returns the sum of the array of the number, נכון? זה מה שרצינו, שאחד ועוד שתיים ועוד שלוש, ייתן לנו את התוצאה, את המתודה. ולמעשה כאן יש את האימפלמנטציה עצמה, הוא השתמש פה ב-reduce API של ה-array, ואחרי שאני אאשר, אני אעשה accept all, אז הוא יישם את הקבצים, ועכשיו אם אני אריץ מחדש את הטסט, אז PNPM טסט, אני אראה למעשה שהוא יריץ לי את array sum, ושזה עבר בצורה מלאה. אז תשימו לב איזה יופי, איזה מגניב, כאילו הוא השתמש בשיטתיות הזאת של TDD, כדי לרשום גם את הטסט וגם את האימפלמנטציה. אוקיי, אז זו הדוגמה הראשונה, אני רוצה להראות פה עוד שתי דוגמאות, אז בדוגמה השנייה מה שאני רוצה זה ליצור, שנייה, לפעמים זה עושה בעיות, העתק והדבק, בהקלטה, אז מה שאני רוצה להראות לכם פה זה, אני אקרא קודם כל, אז create a new function for flattening the array, keep going with the TDD method, create also an edge test for 100% coverage, let's think step by step. אז ליצור לי פונקציה שעושה flattening, היא כאילו משטחת את המערך,
ותשמור על עדיין על התצורה של ה-TDD, ותיצור לי גם טסטים עבור edge case, כדי שאני אקבל 100% coverage. אז עכשיו הוא ישים יותר, כנראה שהוא הוסיף יותר קצת טסטים ספציפית לפה, גם ל-edge case, גם למקרה קצה. אז עוד פעם, פותח את הקומפוזר, command shift i, מעתיק את זה לפה, לוחץ enter, הוא מתחיל להסביר לי פה מה הוא יעשה, גם רשמתי לו think step by step, אז הוא יעשה את זה בסטפים, קודם יחשוב על הסטפים עצמם, ואז יבצע את האקזקיושן, ושוב פעם, כמו מקודם, הוא קודם התחיל עם הטסט, ביצע את הטסט, אחרי זה עבר לאימפלמנטיישן, עוד פעם ביצע את הטסט, עוד פעם עבר לאימפלמנטיישן. ככה חוזר, הלוך חזור עד שהוא מסיים, ובנוסף, במקרה הזה הוא נכנס גם למקרה קצה, למשל עם null, למשל עם undefined. אוקיי, אז בוא נעשה accept all. ובואו נראה שנייה איפה הוא שם את זה, אז הוא הכניס את זה פה לתוך ה-erase.js, אפשר להגיד לו שייצר את זה לקובץ חיצוני, אם אנחנו נריץ את הטסטים, זה כבר רץ פה אני רואה, אז נראה שגם כאילו כל הטסטים עברו, erase.sum, ולמעשה הטסטים האלה של ה-flatting array, נכנסו גם לפה תחת ה-erase-sum, שוב פעם אפשר להוציא את זה לקובץ חיצוני, ואנחנו רואים למעשה שכן, הוא ביצע פה כאילו את מה שחשבנו בהתחלה, שזה flatten, ואז הוא לקח נגיד מערך הקראה, מה קורה עם זה, ואז הוא לקח כל מיני סוגים שונים של מערכים, עם אחד או יותר או פחות, וניסה גם לשחק עם ה-null ו-undefined, כי אמרנו לו תסתכל גם על מקרה קצה. אז הוא ביצע לנו את כל הפעולות האלה, ועכשיו נלך לדוגמה השלישית, add coverage report to the project. כאילו אני רוצה לראות כמה, רוצה לראות כאילו דוח, report על הטסטים עצמם. וכאן אני אעשה רק commit, ואז אם אני אלך לפה, אני אכניס את זה, הרצתי את זה כבר מקודם, אז בגלל זה גם ראו את זה בטרמינל אם שמתם לב, אבל בגדול הוא יגיד לנו כאן שאם אנחנו רוצים עכשיו לראות את הריפורטים, אז צריך להתקין, עשיתי את זה כבר מקודם, להתקין איזשהו ספרייה אחרת, שנקראת Vitest Coverage 8, או שאפשר להתקין את איסטנבול, ולאחר מכן להוסיף איזשהו, להוסיף לתוך Vitest Config, איזושהי קונפיגורציה ובסופו של דבר להריץ את ה-coverage. אז אם אני אכנס עכשיו לתוך package json, שנייה, זהו, זה כבר היה את זה פה, אם אני אכנס לתוך package json, אז אני אראה ש כאילו הוספתי פה את הדש דש coverage הזה, בגלל שביצעתי את זה לפני זה אז הוא כבר, זה כבר היה קיים פה, אז ברגע שאני אריץ את זה, אז אתם תראו את הטבלה הזאת ותראו שהוא קיבל למעשה 100% כאילו coverage, וככה למעשה אנחנו יכולים להוסיף גם דברים ועוד יכולות, במקרה הזה זה ה-coverage, אבל אם אתם רוצים עכשיו אני לא, כאילו לוגים למשל לתוך הטסטים או דברים כאלה, אז גם אפשר לשאול אותו והוא ממש יעבור על הפרויקט, עם הספרייה ויגיד לכם מה לעשות. אז בגדול מה שראינו פה, אם אני מסכם, אז שלושה דוגמאות, דוגמה ליצירה של פונקציה באמצעות TDD, באמצעות המתודולוגיה, דוגמה שנייה, עוד פעם המשכנו עם אותו פונקציה חדשה, אבל אמרנו לו גם שיבצע גם 100% coverage, אני משתנה על מקרה קצה, ובסוף הוספנו גם coverage report לפרויקט, והרצנו וראינו שהכל תקין. אז אתם יכולים לקחת את זה לכמה כיוונים, אני הראיתי לכם פה רק משהו בסיסי מבחינת JavaScript, ואני מאמין שאני אעשה עוד סרטון שקשור גם לבדיקה של React Component, שזה Integration Test ולא רק Unit Test. אז זהו, מקווה שלמדתם, וביי עד הפעם הבאה.